טייבה, שלום, חיים שלי. אומייגד, אני לא מאמינה, הוא כל כך קטן. הם החזירו אותי לפני, הוא אמר לי, את רוצה לטוס? אמרתי לו, אני רוצה לחיות. אחי, הוא שם לי חמצן ואני כזה נחנקת. ככה את נחנקת? כן, איך את נחנקת? איך עוד נחנקים? אני צריך מים. רציתי שהם יקחו את האמא ואבא שלי. אפשר? כן. נחנקתי חוש שומות. קיללתי. זה לך, זה לנו. תראי עוד פעם. סליחה. יש פה תרימי אותו? תרימי אותו, אני מנותחת. לא לירוק. תחלים, את רעבה. איך מהבעל? יופי. אמת מנול. את ירקת אותו בקשת, תאיר לא עושים דברים כאלה. מה את עושה היום? אף? עם לבן?